כאן את הזגוגיות שמתנפצות, ממש פושטים על התחנה, ומתחילים לבזוז אותה. תכף תראו שהם קודם כל מוודאים שאין אף אחד עם הנשק שלוף ומכוון קדימה, ואז הם יתחילו לבזוז מכל הבא ליד, לאסוף שם מוצרי מזון, שוקולדים, חטיפים, כל מה שנקרא בדרכם בתחנת הדלק. אני מניח שהם רצו לשמור את את האוכל הזה, את המזון, גם את המים להמשך המתקפה שלהם. הם פותחים את הדלתות, מנסים להבין האם יש מישהו שיכול לאיים עליהם, וכשהם מבינים שאין אף אחד, הם כמובן לא מבחינים בעובדי התחנה, הם עכשיו מוציאים מהמקרר שתייה, חטיפים, שוקולדים, כן. ממש ככה, מכל הבא ליד, כל מה שהיד יכולה לשאת. ואלה התמונות החדשות שאנחנו מקבלים היום, מצמרר, גם ביום ה-51, גם במרחק הימים כן. הזה, מהשבעה באוקטובר. כך נראית הפשיטה על תחנת הדלק באזור מגן, שבמועצה האזורית אשכול, מחבלים של חמאס. בוזזים מכל הבא ליד. לא מצאו שם את מי להרוג. אז הם בוזזים את החנות. איציק, תודה, ואנחנו...